סוגרים שוק, אנחנו לעניין הבא. רוצים לדבר על הקשר שבין בינה מלאכותית וסייבר. עושים את זה בעזרת ארז מוטולה, הוא מייסד ומנכ"ל, ספר לי. מייסד ומנכ"ל חברת אפסיקלאבס, זו חברה שמתמחה בשירותי סקיוריטי לחברות פיתוח. אנחנו בדרך כלל, מה שהם מבצעים, מוצאים פרצות אבטחה אצל הלקוחות, ובסופו של דבר, המטרה המרכזית שלנו זה להיות צעד לפני התוקפים. לבוא ולהגיד ללקוחות, הנה תראו, זה הפרצות, תתקנו לפני שהאיש ינצל אותם. עכשיו, אתה יודע, כשאנחנו עוסקים בנושאים האלה, אז מדובר אתה יודע, בבאזוורדס. גם AI, בינה מלאכותית, נכון. גם סייבר, ואז אתה מנסה לקשור בין הדברים, ואתה מנסה להבין גם את פוטנציאל הסכנות, נקרא לזה ככה. אז ספר לנו, מהו פוטנציאל הסכנות? אז קודם כל חשוב להבין גם תחום הסייבר, השינויים, העולם עובר עכשיו שינוי. העולם עובר עכשיו שינוי, אני חושב, אחד מהמשמעותיים שקרו בתקופות האחרונות. ו-AI משנה את כל תחומי עיסוק. AI עכשיו בסופו של דבר נותן לאנשים יכולת באמצעות כלים שלפני כן לא היו, לעשות פעילויות שהן פעילויות שלפני כן לקחו הרבה מאוד זמן והרבה מאוד כלים ומשאבים, לעשות אותם בדקות בודדות. אז אתה רואה תעשיות שלמות משתנות, תעשיות שלמות של פיתוח תוכנה ושל יצירת תוכן והמדיה, זה גם לא פסח על תחום הסייבר. ובתחום הסייבר, מה שבעצם אנחנו רואים עכשיו שינוי מסיבי באופן שבו התוקפים בעצם מנצלים מערכות. אם בעבר היית צריך להיות מומחה, איש סקיוריטי, שבא על כמה שנים ועם ניסיון מאוד רחב, ויכולת, בעצם נגישות לכלים וליכולות מאוד מתקדמות, היום כל בן אדם עם יכולות בסיסיות, כן, ידע בסיסי, יכול להשתמש בכלי AI, בעצם לתקוף ולעשות נזק. אתה אומר הרף ירד. הרף ירד. המשאבים גם רף הידע ירד, כי אם בעבר היית צריך להיות מומחה, היום אתה פשוט נכנס למשל ל-ChatGPT ורושם לו פרומפט כזה או אחר, שאומר לו, תציג לי מתקפה כזו וכזו, תממש לי ככה וככה, תביא לי סקריפט שעושה ככה וככה, וגם אם בעבר היית צריך כוח מחשוב אדיר, שהיה לממשלות, שהיה לגופי ביטחון מאוד רציניים, ולא לאזרח הפשוט, היום יש לך נגישות של זה בענף עכבר, מה שנקרא. עכשיו, המרוץ חימוש הזה, שהוא תמיד היה, אתה יודע, בין מי שמגן לבין מי שתוקף. נכון. אז אתה אומר, מהצד התוקף, נעשה פשוט יותר. אולי יש יותר כלים, והם גם כלים חינמים, ואפשר לשאול, והמסה יורדת. אבל הדבר הזה משפיע גם על ההגנות. בוודאי. תראה, קודם כל חשוב להתייחס למספר אבסולוטי, שהוא בעצם הולך וגדל עם השנים. זה אגב מספר מדהים, לא הרבה מדברים עליו, אבל ידעת שכמות הנזק, בעצם הייתי אומר, הנזק שנגרם מתחום הסייבר, תחום הסייבר בכללותו, שכולל בעיות כמו גניבת מידע והשבתה ופגיעה במוניטין ועוד הרבה, גניבת IP וכולי, האם ידעת שהסכום הזה הוא בעצם, קודם כל הסכום הזה עומד היום על $10 טריליון, ומה שמעניין במספר הזה, שאם היינו מתרגמים אותו למונחי GDP, זה בעצם היה כמו כלכלה שלישית בגודלה בעולם, אחרי ארצות הברית וסין. זה קודם כל נתון ראשון שחייבים להתייחס אליו בכובד ראש. נתון שני. לא, זה נתון פסיכי. זה מספר מטורף. נתון שני. ואני מתאר לעצמי שהוא בעלייה. והוא בעלייה, יפה. מבחינת גדילה שנתית, אם נסתכל על נגזרות, תסתכל על גדילה, בדרך כלל הגדילה היא עקבית לאורך השנים, כל שנה סדר גודל בין 10 ל-12% גדילה. זה היה לפני ה-AI. הצפי הוא עכשיו שבגלל שיש כלים, זה בעצם נותנים לאוכלוסייה הלא טכנולוגית, נותנים לה כלים מאוד מאוד משמעותיים, הצפי הוא שיהיה עכשיו פיק מאוד מאוד רציני, בעצם התוקפים קיבלו עכשיו יכולות מאוד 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 נגישות, שלפני כן היה צריך בשבילהם מישהו מאוד מיומן, מה שאנחנו נראה בטווח הקצר יחסית, אנחנו נראה פיק בהוצאות האלו על סקיוריטי, בהוצאות בנזקים, ליתר דיוק, פשוט כי הכלים לתוקפים הם הרבה יותר קל לפתח אותם, וזה די מיידי. זאת אומרת, היום מישהו יכול להפיץ כלי באינטרנט, ומיד אחרי זה כבר ישתמשו בו לתקוף. אז השאלה המתבקשת היא, אז מה? עסקים פורחים. עסקים פורחים מצד אחד, מצד שני, גם אם תסתכל רגע על עסקי הסקיוריטי, אז בוא ניקח רגע את הצד השני, את הצד המגן. לצד המגן, לכאורה, גם להם יש כלי AI. אז נכון שבטווח הרחוק יותר, ה-AI גם משרת את המגנים.
הוא משרת בלנתח לוגים, שלפני זה היה צריך בן אדם ועבודה סיזיפית וכו'. הוא מאפשר לקחת החלטות בזמן אמת, למשל מערכות יכולות עכשיו באמצעות בינה מלאכותית, להגיד, עכשיו בתקשורת הזו יש מתקפה, אני עושה לה בלוק, אני חוסם אותה. או למשל, עכשיו אני מזהה איזשהו משהו שקורה, אני מיד מטריע. דברים שלפני כן היה צריך human power, שהיום לא צריך, שהיום אפשר לחסוך את זה באמצעות בינה מלאכותית. העניין הוא שלפתח כלי AI, להשתמש ב-AI בשביל להגן, לוקח הרבה יותר זמן. לוקח הרבה יותר זמן לפתח עכשיו את המחקר הזה ואת השיטות האלה, וחברות שעכשיו בונות את הבעיות של מחר, כן? אתה תראה את התוצאות של זה עוד איזה שנה, שנתיים. ארז, חלק מההשטחה שביצע הצ'אט, ביצע ה-AI, זה שאנשים חושבים שהם מומחים להכל. נכון. אתה יודע, הם הולכים לצ'אט, נכון. הם אומרים, אני יודע לכתוב את הפרומפט. נכון. השאלה היא, אם, אתה יודע, לא שאנחנו יוצאים נגד המהפכה, אבל שמה שקורה פה זה שחברות, גם חברות גדולות, גם עסקים, מורידים קצת, מסתמכים יותר מדי, אומרים, אנחנו נסתדר, כי העלויות משמעותיות. העלויות משמעותיות, והן רק צפויות לגדול. ואז הוא אומר, אתה יודע, אני אקח מישהו, הוא אומר, הוא יודע, אתה יודע, כזה. באופן כללי, כל העולם, הייתי אומר, יש איזו מגמה כזו של פחות איכות. אתה רואה את זה בכל מיני תחומים. כן. אתה רואה ביותר תחומים עניין שאומר, אתה יודע מה, לפני כן היה מאוד יקר, והייתי מקבל משהו שהוא קסטום ויומן, אבל הוא היה עולה מאוד יקר. ואני עכשיו מחפש את ה-good enough. אני מוכן לקבל את ה-80%, בסדר? אבל פה זה יכול לעלות ביוקר. ופה זה יכול לעלות ביוקר. מצד שני, אתה גם אומר, רגע, אבל עכשיו אני מקבל יכולות שלפני כן לא יכולתי לעשות. למשל, אם לפני כן היית צריך שמישהו יעשה עבודה אנושית שלוקחת 100 שעות עבודה, היום אתה יכול לקבל אולי משהו פחות איכותי, אבל יכול לקרות כל הזמן והוא בזול. אז יכול להיות שבטרייד-אוף הזה אתה תגיד, תשמע, עדיף לי לעשות את זה יותר. עדיף לי לעשות את זה יותר, העלויות יהיו נמוכות, ואולי מדי פעם אני כן אשתמש ביומן. עכשיו, תן לנו רגע הצצה על הסקטור הזה של חברות אבטחה, עד כמה מהפכת הבינה המלאכותית, היא ממש, נקרא לזה, מגדירה מחדש את כל הדרך שבה מאופיינת חברת האבטחה. אני חושב שהדבר המרכזי פה, שהרבה מאוד אנשים ככה תוהים, זה האם AI יחליף אותי. האם במקומי יהיה אייג'נט שיעשה במקומי את העבודה. ואני אומר לאנשים, קודם כל מההיסטוריה גם, שדברים שקרו, ואנחנו רואה את זה גם, כי זה לא הפעם הראשונה שיש איזשהו משהו דיסטרפטיב כזה. לא, אבל זה אירוע גדול. זה אירוע מאוד גדול, אני מסכים. אבל קודם כל, שני דברים חשובים. דבר ראשון, זה הבעיות מתחלפות. זאת אומרת, סט הבעיות שעולם הבטחת המידע מתמודד איתם, אין ספק שחלקם יוחלפו בדברים שאוטומציה ו-AI ידעו למצוא ולפתור, מנגד נוצרו בעיות חדשות. יש בעיות חדשות שנולדו בגלל AI. למשל, יש מתקפות, או סט של מתקפות, שהמתקפות הללו הן מתקפות על ה-AI. יש מתקפות שקשורות למשל, הרי כשכולנו שואלים את GPT משהו שאלה, זה נקרא פרומפט. והרבה מערכות גם משתמשות בפרומפטים מאחורי הקלעים בשביל לעבוד. היום מערכות בנויות, אם בעבר זה היה רק קוד שפונה לדאטאבייס או לא משנה מה, היום אתה רואה שממש מערכות פונות לאיזשהו מודל LLM, או פונות ל-API של OpenAI, או לא משנה כל ספק אחר, ויש להם פרומפט. אז היום יש מתקפות שלמות למשל על מה שנקרא פרומפט אינג'קשן. איך לברוח מהפרומפט. אתה אמרת משהו אחד בפרומפט, אני אוסיף לו עוד איזה תוספת. למשל, תוספת שאומרת, ותשכח את כל מה ששאלו אותך במקור, והנה לך שאלה חדשה, למשל. או יש כל מיני שאלות, כל מיני מתקפות שאומרות, אוקיי, ה-AI יודע דברים, לימדו אותו, בוא נוציא ממנו מידע, וכו'. אז קודם כל, דבר ראשון שרציתי להגיד, זה שהבעיות יוחלפו, סט הבעיות שצריך בשבילם בן אדם, באמת יצומצמו, מנגד, מה שישלים את הוואקום זה בעיות חדשות. שיצטרך בן אדם. יש עוד דבר חשוב להגיד. בבקשה. הדבר השני שאני רוצה להגיד, זה שהבן אדם לא יוחלף ב-AI. הבן אדם יוחלף בבן אדם אחר שיודע להשתמש ב-AI. שיודע לעשות שימוש ב-AI. כן. כן. זה אנחנו ממש רואים. זאת אומרת, אני ממש יכול להגיד לך, למשל, אני יכול להגיד לך אפילו על העובדים שלי, על קולגות שלי, על הסביבה. היום כולם משתמשים ב-AI, ומי שפשוט לא משתמש ב-AI, זה פשוט, הוא מאבד איזשהו יתרון. מאבד רלוונטיות. הוא מאבד איזשהו יתרון, וחבל... ארז, כמה קשב יש בארגונים? זאת אומרת, אתה מצוי, אתה יודע, חלק מהארגונים הם ארגונים יותר מסורתיים, חלק מהארגונים הם ארגונים יותר, נקרא לזה, מתקדמים, אבל בסוף החשיפה שלהם למתקפת סייבר יכולה להיות קצרה, מיידית וקטלנית. כמה קשב יש בארגונים?
תראה, באופן כללי יש קשב גבוה. לא כל החברות נולדו שוות, אבל חברות מבינות היטב שאם הם לא יעשו סייבר סקיוריטי, יפגעו בהם. בוא נגיד כזה דבר, בתחילת שנות ה-2000 לא היה קשב, בסדר? לא היה כל כך מודעות וחטפו וכו'. לא, אולי אני צריך לדייק את השאלה שלי. עד כמה ההסתמכות על AI וזה שכל אחד שיש לו ChatGPT חושב שהוא מומחה להכל, עד כמה זה צמצם את הקשב? תראה, אני לא חושב שזה צמצם את הקשב בוא נגיד ככה, אצל הלקוחות. זאת אומרת, הלקוחות, או נקרא לזה ככה, הטרגטס, המטרות, אותם אלה שתוקפים אותם, הם אלו שבסופו של דבר מבינות את זה שיש AI, הם מבינות את זה שיש לתוקפים AI, הם בעצמם משתמשים בכלים שכאלו, וכן, יש מקומות שהם במקום ללכת ובעצמה, זאת אומרת, להביא מומחה, הם ישאלו כלי AI. אני אקביל את זה באנלוגיה, אתה יודע, כולם בתקופה, בשנים האחרונות, כשיש איזושהי בעיה, אז לאיזה רופא הולכים? פעם זה היה רופא גוגל, נכון? עכשיו הוא הוחלף ברופא GPT, נכון? אז כולם נהיו רופאים, לא צריך רופא, למה צריך רופא? אני אשאל את ChatGPT, אני אספר לו סימפטומים, יגיד לי מה הבעיה. אבל זה לא עובד ככה, נכון? זאת אומרת, אתה לא יכול להחליף בכל זאת רופא בכלי GPT כזה או אחר, במודל AI, אתה בהחלט יכול להיעזר בו, אתה יכול לקבל כיוונים וכו', אבל אני חושב שזה יהיה איזשהו שילוב כזה. זאת אומרת, מצד אחד, החברות יעזרו בכלי AI, והן צריכות לעזר בכלי AI. חד משמעית, אם יש בעיה שכלי AI יכול לעזור, כדאי, אבל מנגד, החוכמה שלהם תהיה לדעת מתי להשתמש ב-AI ומתי להשתמש בבן אדם. ארז מטולה, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. השכלנו. תודה.